Joseph Charles Chanot, the Martef of Velveta. קשטת קברי, מה הטעם שישאר בכל עליבותו וחיורו. Okay.
בתחילה לא עוררת בכל זיכרון ילד מגודל שכמותך ואתרז, אתה זוכר? מסתכלת בכל
כל הזמן. אני מלאכה. כל האבים האלה אינך מפסיקה להסתכל עליי. אתה שונה בכל האנשים שנכנסים לבד. אני יכול לתאר לעצמי, אישה צעירה יכולה לגבוע לאט לאט במקום כזה. Oh,
שינוי בבית
Come, Ilune Elam,
Kami einenu. Kami nimza, kami bechol pina. Kami mabit, danu, kami danu. Hiti et kufato, kami kavur amok ba'adama. Sehu leil kulot teres, lo iten letzur al lev shekoto leashpia al chayai, silakti oto midarki. ושם בדעתי להשאירו. Haima. Mikol Pina! Ani
אני רואה אותו! הוא חי, הוא ממש איתנו! נכון, הוא כאן! עטוף כולו עלים ופורים שדפקו בו ממען הקרע! נכון, הוא כאן, דוד כאן כל הזמן! אלוהים, אני כך לפחד יותר! את שומעת את צחוקו? Teresia Carrà!
soldat où va Aline Hirschet Mon roi cachette Et ne y a d'autre Comme ce monde de chasek Thank you.
הלכו. טפלי בדודתך. תכי משהו חם לשתות. Thank you.
Thank you.